שלום לכם, ערב טוב, אנחנו ציוצי ערב, התוכנית שסוקרת את מה אתם והפוליטיקאים שלנו דיברתם ברשתות החברתיות, המערכת הפוליטית כולה דרוכה לקראת הגמת ממשלת לפיד-בנט, או בנט-לפיד אם תרצו. האם היא תקום? האם היא יתגברו על כל המכשולים? קצת יותר מ-48 שעות לפקיעת המנדט של לפיד. וכמובן, כולם משנסים מותניים, כולם עובדים על ההסכמים. ונדמה, הערב הזה שאנחנו הכי קרובים, אי פעם, להקמת ממשלה אחרת שבראשותה לא יעמוד בנימין נתניהו. אז כאמור, המערכת הפוליטית דרוכה, והתגובות לא מאחרות להגיע. מיקי זוהר, יושב ראש סיעת הליכוד, צייץ היום, אין ספק יש פה סטארט-אפ נוסף של בנט, רק שהפעם הוא עושה את זה בדמוקרטיה הישראלית 2021. מינוי ראש ממשלה בלי שאף אחד מהציבור תומך בו. מיקי זוהר רוצה לומר שגם התומכים שלו, של ימינה, כבר לא תומכים בו במהלכים הללו. מיד ננסה להבין האם הדבר הזה באמת נכון. חבר הכנסת איתמר בן גביר מהציונות הדתית כתב, נפתלי, תסתכל מי יושב לשמאלך בממשלה. בוחרת ישראל זנדברג, שרודפת את כל מה שקדוש לעם ישראל, תהיה שרה בממשלתך ותפגע ביהדות ובמסורת. עליה מסרו אבותינו את נפשם במשך דורות. לאן אתה עוד רוצה להגיע? כך בן גביר לבנט. סמוטריץ', בצלאל סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית צייץ, אני מכיר את בנט לעומק, היינו קרובים מאוד, לכן ידעתי והתרעתי מראש בדיוק לאן הוא הולך, ונפרדתי ממנו לפני הבחירות. ואני אומר לכם שהוא עובר עכשיו את התהליך שעברו אולמרט, ציפי לבני ומרידור. זה לא אירוע טקטי, הוא עובר צד על מלא. מחליף מחנות, מאוד מהר גם עמדות. תזכרו את הציוץ הזה. סמוטריץ' למעשה מאשים את נפתלי בנט ואומר שהוא זיהה את זה עוד קודם לבחירות. אלירז שדה, מוכר, פליט ריאליטי, אפשר לומר, מלפאי ליכוד, הוא צייץ כך. הערכה, לא תקום ממשלה, הולכים לבחירות. הערכה, על בסיס מה? על בסיס רגשות? אולי. על בסיס מידע? אולי. מורן אזולאי, עמיתתנו, כתבת הפוליטית של ויינט, צייצה. אם המסע ומתן להקמת ממשלת שינוי יקרוס וישראל תלך לבחירות, הראשון להרוויח מזה יהיה בני גנץ, שהרוטציה שלו תישאר בתוקף. אולי זה לא רע עבורו שהכל יימרח סביב תיק החקלאות. היום בכנס המשפט באילת התייחס שר הביטחון וראש הממשלה החליפי בני גנץ ושר המשפטים למסע ומתן המתקדם להקמת הממשלה ולמחלוקות האחרונות, ואמר שהוא ויתר הכי הרבה. הנה. את הדברים שצריך לסגור, כאמור, אלה לא דברים חדשים, יש עתיד מכירים אותם במשך חודש ימים. אני לא נכנס לתכסיסי המסע ומתן, נקרא לזה ככה, שנועדו להביא את זה ולא להביא את האחר. אנחנו אמרנו את מה שאנחנו רוצים. אנחנו בסופו של דבר מפלגה יותר גדולה מהמפלגות שבסופו של דבר הצטרפו למפלגה הזאת. אנחנו אלה שנאבקנו לאורך כל השנה הזאת. אני זה שוויתר על משרד ראש הממשלה בשביל לאפשר את ממשלת השינוי הזאת שתקום. שמנו את הדברים שלנו ואני מניח שזה יסתדר. כאמור, גנץ מתייחס לישורת האחרונה לסגירות התיקים ואומר, אני ויתרתי הכי הרבה, יכולתי להיות ראש ממשלה. צריך לומר שכל העניין עכשיו מתכנס אולי לתפקיד שר החקלאות, אבל זה איזו הצבעה. רוצים את תיק החקלאות בצד אחד, מהצד השני מבקשים אותו גם, בסופו של דבר גנץ מבקש עוד תפקיד בקבינט. איך אמר לפיד הערב? היום, כיפופי ידיים, רגע לפני ה... סגירה סופית, אנחנו עוד כאמור נעסוק בעניין הזה. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לכתב הכנסת של אתר סרוגים בן צי רובין, שלום. שלום נדב. איתך אני מבקש לדבר על נפתלי בנט. הוא היה כאן אתמול בכנסת, בא והציר ואמר, אני הולך לממשלה מלא מלא עם לפיד, כולי הולך להיות שם, הפסקתי את המסע ומתן ואת המגעים עם הליכוד, נתניהו משקר, משהו, צריך לומר, השתנה אצל נפתלי בנט, או שזה היה מתוכנן? תראה, זה בעצם השאלה הכי גדולה, האם באמת לפני שבועיים, שבועיים וחצי, שהוא אמר שהוא בעצם נתק את הקשר עם לפיד, האם באמת זה קרה, או שזה היה איזשהו מסך עשן כדי ככה להוריד את הלחץ הציבורי. בימין הטוענים בפה מלא, אומרים,
באמת הורדנו את זה מהפרק, אבל אחרי שהמלחמה נגמרה, ניסינו שוב מול הליכוד, ופשוט מאוד אין ממשלה, ואנחנו הבטחנו שלא יהיו בחירות חמישיות, ולכן נאלצנו במרכאות לפתוח את הדלת חזרה ללפיד, ובעצם זה מה שהם עשו, שהם ראו שבאמת אין סיכוי שגדעון סער, כמו ששמענו גם היום, שוב אומר במפורש, אין סיכוי שאני אשב תחת נתניהו. בעצם זה ההבטחה שהם קיבלו, ולכן הם בעצם ממשיכים הלאה לכיוון של ממשלה עם לפיד. ולמעשה, כשאנחנו מדברים שהם ממשיכים לממשלה עם לפיד, הם חזרו אתמול לשולחן המשא ומתן, מיד אחרי ההצהרה, נפגשו עד 3 לפנות בוקר, מגיעים להסכמות? תראה, בסוף, הסכמות פומביות, אני אפשר להגיד שיש הסכמות, יצא גם הצהרות שבעצם לא, אין שום דבר שהוא בלתי פתיר, ככה אומרים בימינה. היום גם הצהרה של לפיד, הוא שוב אומר שעם רצון טוב אפשר תוך שבוע כבר להקים את הממשלה הבאה, ממשלה שתהיה בעד, שתהיה רק ככה לטובת האזרחים. אבל שוב, יש עוד דברים אחרונים שסגורים, גם היום צוחן פרסנו בסרוגים שרוצים אולי בכל זאת להתעקש בימינה על משרד החינוך, לילד שקד, זאת אומרת, לא מוותרים על התיק האידיאולוגי הזה שמאוד חשוב ככה, בין היתר כדי לרכך את הביקורת בימין. היום היה סקר בערוץ 12 של דייק פול, שאומר שכמעט כל מצביעי ימינה מעל 60% 61% ממצביעי ימינה בבחירות האחרונות, אם הם מתקיימים בחירות אחרות, עכשיו בדיעבד הם אומרים, היינו מצביעים אחרת, ולא מצביעים למינה. 61% צריך לומר, זה מספר מאוד, זה למעשה אומר שהם לא היו עוברים את אחוז החסימה, זה היה פחות מ-4 מנדטים. מספר מאוד גבוה. בדיוק. שוב, למרות שגם פה אפשר להגיד שלך תדע באמת אם מי שענה לסקר הוא באמת מצביע ימינה, אין באמת לדרך לדעת. הרשתות כאילו בכלל בציבור דתי סוערות בעד ונגד, יש כמובן שיש הרבה בעד, יש המון נגד, אנשים שמתבטאים נגד הבגידה הגדולה ביותר, רבנים וכולי, עוד כל מיני אנשים שבאמת מתנגדים לזה, אבל הביקורת היא ברורה, ובכלל לכן בימינה מנסים במסע ומתן של רגל האחרון לוודא שככה יש להם עוד כמה תפקידים, עוד כמה הישגים כדי לבוא לציבור הימני, בטח לציבור הדתי-לאומי, ולהגיד להם, חברים, זה לא כזה נורא, זה ממשלת ימין. אתמול בנט טען שזה אפילו ממשלת ימין שיותר ממשלת ימין הנוכחית של נתניהו. לא בטוח איך הוא הגיע לחישוב הזה, אבל הוא כן מנסה לרכך את הביקורת. צריך לומר, בנצי, כשכבר עכשיו, בסביבתו של בנט, באים ואומרים, כמו שאמרת אתמול, שהוא אמר שזה מדובר בממשלה ימנית יותר מהממשלות של נתניהו, ועוד אומרים, הנה, מנכ"ל יש"ע לשעבר, השמאל מוותר, נותן לו להיות ראש ממשלה. צריך לומר, ראש ממשלה ראשון עם כיפה, חובש כיפה, שומר שבת. זה מנסים הכל לעשות כדי לבוא לציבור, זה שבחר בו, לבייס, מה שנקרא, להגיד לו, תראו, אנחנו מקבלים הרבה תמורה. נכון, אבל מצד שני, גם הביקורת בתוך, נגיד, מפלגת הציונות הדתית של סמוטריץ', טוענים, אגב, שכמו שהם טענו כל הזמן שסמוטריץ' ככה חותך שמאלה, זה רק שלב ראשוני, ובהמשך אנחנו נראה אותו אפילו, איך אמר לי אחד בציונות הדתית היום? אמר לי, אנחנו לא מתפלא עוד כמה חודשים נשמע את בנט מצהיר בעד שתי מדינות לשני עמים. נשמע דמיוני, אבל זה מה שהם טוענים, שבנט בעצם כבר איבד את השליטה על... קודם לכן קראנו ציוץ של בצלאל סמוטריץ', שבדיוק אומר את הדברים הללו, בנט הולך ועושה תהליך שעשו אולמרט וציפי לבני ודן מרידור. בדיוק, למרות ששוב. ולכן הוא עזב אותו. דיברנו על ההתקפות ברשתות החברתיות, אמרת את המילה, בגידה צריך לומר, צריך להיזהר בימים האלו כשאומרים את המילה הזו, כי זו באמת מילה מאוד קשה, אבל באמת תוקפים את נפתלי בנט, ראינו קריקטורות של בנט מושווה לרבין עם כפייה, מה שהיה לפני 25 שנה כשהייתה הסתה נגד יצחק רבין, זכרו לברכה. וכמובן, באמת הרשת צוערת והוא מקבל הבטחה. הוא ואילת שקד גם הם תוגברו הבטחה סביבם. היום אפילו בפתח ישיבת יש עתיד, יאיר לפיד התייחס ספציפית לזה וטען ש... ככה טען של באמת שקד וקבל את ההבטחה, ואת זה כמה זה מסוכן וחמור, וחיבר את זה על זה שכמה חייבים לסיים את שלטון נתניהו, כי בגלל נתניהו והשלטון הארוך שלו, ככה השיח בחברה וברחובות וברשת נהיה כל כך מושחת וכל כך ככה קיצוני, שחברי כנסת נאלצים להיות עם הבטחה, אז ככה זה עוד מה שנקרא, אם אותם מפגינים חושבים שזה הולך להשפיע על שקד, יש מצב שזה יקרה הפוך, שקד כבר מבינה ש... אם זה השיח נגדה, אז כבר אין לה לאן לחזור למעשה, ולכן האופציה היחידה זה או בחירות שבהם ימינה תימחק לחלוטין, או רשות ממשלה פלוס שרים בכירים, אם זה שרת הפנים או שרה אחרת, אז בעצם זה אולי אפילו מחזק את הדעה שלהם לטובת זה. כן, בוא נדבר על ברית האחים, זו של בנט ולפיד, התחילה בשנת 2013, הם היו באמת שני שרים בממשלה של נתניהו, שני פוליטיקאים חדשים, צעירים, באו עם הרבה משב רוח, ובאיזשהו שלב בנט עשה פרסה מהברית הזאת, כי הוא הבין שהוא צריך להגדיל את הבייס שלו, שהוא צריך ללכת אליו, לתת לו, וזה שהוא מתרועע, והוא בברית אחים עם יאיר לפיד, לא מוסיף לו שם, ויש האומרים שגם עכשיו הם חזרו בחזרה לברית אחים, אבל ברגע שבנט יבין שהקרקע שלו, הבייס שלו, יחזור להיות שלו,
אולי הוא יבין שאז הוא יכול ללכת. נכון, אבל צריך להגיד שבאותה תקופה שהוא באמת ברית האחים של 2013, בנט היה חלק מהבית היהודי, התור ציונות דתית, האיחוד הלאומי של סמוטריץ' אז, אורי אריאל היה חלק מהמפלגה שלו, ולכן היה לו תמיד פלג מאוד יותר חרדל, יותר, נקרא לזה קיצוני, שבעצם כל הזמן אתגר אותו מתוך המפלגה שלו ולא אפשר לו, אז ככה שלא באמת היה עצמאי לעשות מה שהוא רוצה. בנוסף לזה, בנט, שוב, כמו שאמרנו, אין לו לאן לחזור למעשה, והתקווה שלו, שבאמת אחרי, אחרי כמה חודשים בראשות הממשלה, עם כל ההילה והתפקידים וככה אולי היוקרה הבינלאומית, הציבור הימני יסלח לו, יקבל את זה, אולי אפילו יצליח מתישהו לשכנע עוד מפלגות ימין או חרדיות להצטרף, וככה להגיע לבחירות עוד שנתיים, שלוש, ארבע, בעצם על הגלגל. מה שאולי הדבר הכי טוב שנתניהו לימד את הפוליטיקאים הישראלים, זה תמיד להיות על הגלגל. אז בנט אומר, אני על הגלגל שנתיים ראשות ממשלה, מי יזכור מה ההבטחות לפני שנתיים, וזה מה שהוא מקווה שבעצם ההצלחה שלו בראשות ממשלה תחזיר אותו לקונסנזוס בציבור הימני. כן, לסיום בנצי, בוא נדבר על המפלגה של בנט, המפלגת ימינה. איילת שקד, היא כרגע איתו לגמרי. ניר אורבך, שאנחנו יודעים שהוא גם איזה סמן ימני, כרגע נשאר שם, לא מתכוון להתפטר, וכל היתר מלא מלא עם נפתלי בנט. כמובן יש את עמיחי שיקלי שכבר מחוץ למשוואה, אנחנו נשארים עם שישה מנדטים. אתה יודע, אנחנו כבר משוגר בפינו שאנחנו כבר לא מתייחסים אליו כי יש את... כן, נכון. גם היום עידית סילמן שלא התבטא תקופה ארוכה, פרסמה פוסט ארוך בו בפייסבוק, שבעצם לא אומרת מפורש, אבל כן תומכת בצעדים של בנט. אומרת, עוד כמה ימים, בעזרת השם, יהיה כאן ראש ממשלה מהציבור דתי-לאומי, ככה מתגעה בזה, ככה שפר להבין שהיא תומכת מאחורי הקלעים. נכון עכשיו כל השישה ח"כים באמת מאחורי סמוטריץ', מאחורי בנט כמובן, והשאיפה אצל סמוטריץ' ושל נתניהו זה להמשיך לפעיל לחצים. יש הפגנות גם היום בערב מול הבית של ניר אורבך ועידית סילמן, במטרה לשבור את הקו הזה. שוב, אם יהיו עוד ח"כ או שניים שישברו ויעברו לצד של עמיחי שיקלי, יכול להיות שלבנט לא יהיה מספיק אנשים, ובאמת הממשלה תיפול רק בגלל זה. עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, יש עוד הרבה לעבור בדרך, גם לסגור את ההסכמים הקואליציוניים, גם להשביע הממשלה שזה כבר השבוע לא יקרה, בשבוע הבא, ואתה יודע, הרבה לחץ מופעל, כמו שאמרת. בנצי רובין, כתב הכנסת של אתר סרוגים, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה נדב. אנחנו ממשיכים בעוד ציוצים. לפיד צייץ היום לאחר ישיבת הסיעה את הדברים שהוא אמר בישיבת הסיעה. לילד שקד הוצמדו אתמול מאבטחים, כי רוצים לרצוח אותה. נפתלי בנט עם מאבטחים, אני מתכוון לפיד עם מאבטחים, אביחי מנדלבליט, יועץ משפטי לממשלה עם מאבטחים, ליאת בן ארי, רינה מצליח, דנה וייס, גיא פלג, עיתונאים, על כולנו יש איומי רצח ואלימות. הוא מחזיר במילה שבנט השתמש באמש, ידידי. הוא אומר, ידידי נפתלי בנט, ראש הממשלה המיועד, הגדיר אתמול מטרה לממשלה. הוא אמר, להחזיר את אנחנו. זה לא רק נכון ברמה הערכית, זה נכון גם ברמה הקיומית. אלו הדברים של יאיר לפיד. יאיר גולן, חבר הכנסת ממרץ, צייץ כך. חברת הכנסת דיסטל, גלית דיסטל מהליכוד, המאוד לא יקרה, הוא כותב, סיכנתי את חיי אין ספור פעמים כדי... כדי שאת תחיי לבטח, תבלי, תבלי, תכתבי ותפזרי את חצי הרעל שלך לכל עבר. אף פעם, אך פעם לא חשבתי על זהות האזרחים עליהם להגנתי בגופי. אף פעם לא עיררתי בזהות אלה שלמענם סיכנתי את חיי ברוב שנות שירותי הימין בשלטון. אבל נתתי אמון באנשים כבגין, שמיר, שרון ואולמרט, גם אם לא הסכמתי עם מדיניותם. את מעיזה לשלול לגיטימציה מממשלת רוב חוקית שנבחרה כדין, כך הוא אומר. את קוראת לאמהות לא לשלוח את בניהן להילחם עבור ממשלה כזו שאינה לטעמך. תארי לעצמך, כותב גולן לדיסטל, שכך אנשי המחנה שלי היו נוהגים בלבנון הראשונה, באינטיפאדות, בלבנון השנייה ובמבצעי עזה. מי היה נותר להילחם עבורך ועבור משפחתך? אני חש כלפייך ביום הזה בוז עמוק. גלית דיסטל לא נשארה חייבת והגיבה לו, חבר, למה האחדות שלך, במרכאות, מזויפת? למה אני חשה כלפיך בעיקר רחמים וגם חדשות טובות? השנאה שלך תפסיד בסוף. כן, צריך לומר, שיח לא נעים בין שני חברי הכנסת הללו מקצוות השונים, אחת מהליכוד, אחד ממרץ, על השיח הזה בסופו של דבר. עם אחד אנחנו, כמו שיאיר גולן אומר, אנחנו נלחמים, נלחמנו ונלחם יחד למרות הדעות פוליטיות. חבר הכנסת יוראי להב הרצנו מיש עתיד צייץ כך. מפתיע ככל שזה יהיה, מדינת ישראל אינה נתניהו, ובלפור אינו ארמון ורסאי.
עליונות המנהיג על הריבון ונציגיו הנבחרים נכונה אולי למאה ה-17, היא איננה נכונה ל-2021. הגיע הזמן לסלק את הרוח הרעה מנשבת מבלפור ולהחליפה בשיח של אחדות, ראות וכבוד. הגיע הזמן אחדות, כך כותב חבר הכנסת יוראי להב הרצנו. חבר הכנסת אחר, רוטמן, שמחה רוטמן, מהציונות הדתית, מגיב לציוץ של עמיעד כהן שכותב כך, כמה שר שונא את נתניהו. העדיף להיות שר משפטים בממשלת שמאל ולא ראש ממשלה בממשלת ימין. שמחה רוטמן מרטווט את הציוץ הזה וכותב, סד עצוב. יואב סגלוביץ', חבר הכנסת מיש עתיד, צייץ בתגובה להפגנות מול ביתה של שקד. החלה עונת ההסתה, יש לעצור את זה ומיד. הטקס הקבוע של רעש תקשורתי, בדיקה, חקירה וסגירה בסופו של הליך לא משפיע על התופעה. שתי דרכים לפעולה, טיפול אכפתי, אכיפתי מהיר ואפקטיבי והוקעה ציבורית. יש קושי כאשר ראש הממשלה עומד בראש המסיתים. נעשה הפסקה מהפוליטיקה, ננשום ונתעדכן בחדשות שתפסו את הכותרות ואת כל המהדורות עד לפני חודשיים. הקורונה. זוכרים? אז החל ממחר, תקנות הקורונה למעשה יבוטלו. פרופסור נחמן אש, פרויקט הקורונה, מצטרף אלינו, שלום. שלום, ערב טוב, נדב. בוא תעשה לנו סדר. הראשון ביוני מגיע מחר, אנחנו שומעים על כך שהתקנות יבוטלו. זהו, לגמרי? לא, זהו, שלא. קודם כל להגיד, המחלה עדיין פה, אנחנו עוד עוסקים, אמנם במספרים קטנים, לשמחתנו, אבל יש עיסוק גם בקטיעת שרשרות, כיבוי השריפות הקטנות ומניעת כניסה של תחלואה מנמל התעופה. מחר זה באמת יום מבחינתנו היסטורי, כאשר התקנות של התו הירוק והתו הסגול מתבטלות. זאת אומרת שכבר אין תו ירוק ואין מקומות שנכנסים אליהם רק מחוסנים ומחלימים, כולם יכולים להיכנס, גם התבטלו התקנות שקובעות מרחקים מסוימים ומספרים של אנשים שיכולים להיכנס לכל מיני מקומות, אבל אנחנו עדיין נשארים עם המסכות במקומות הסגורים. למעשה זה הדבר היחיד שנשאר. כן, בגדול יש עוד כמה דברים קטנים, אחרים, לאוכלוסיות ספציפיות, אבל כן. בגדול, כן. וכשאנחנו ככה מסתכלים על הטיסות ועל נדבג, כי העולם עדיין סובל מהקורונה בעצימות גבוהה יותר מאיתנו, זה בטוח. ויש מדינות שלמעשה נמצאות בסיכון, סימנתם אותם שאין כניסה לישראלים ואין כניסה מהן? נכון, אז אנחנו עובדים קשה על לאתר תחלואה שנכנסת ולעצור תחלואה שנכנסת מבחוץ, גם על ידי בדיקות שאנחנו מחייבים לפני עלייה למטוס ובנחיתה כאן, וגם על ידי מגבלות שאנחנו עושים לנסיעה למדינות מסוימות. התחלואה במקומות רבים בעולם היא גבוהה מאוד, ובנוסף לכך יש וריאנטים מסוכנים שאנחנו לא רוצים שיכנסו לארץ. והדבר השלישי, המרכיב השלישי החשוב, שכל מי שנוסע ואיננו מחוסן צריך להיות בבידוד, ומי שמגיע מאותן מדינות בעייתיות צריך להיות בבידוד גם אם הוא מחוסן. כן, כמה אתה ממליץ לאנשים לנסוע או לא לנסוע בזמן הזה, בקיץ הקרוב לחול? תראה, אני חושב שזה לא הזמן לנסיעות שאינן חיוניות. בעיקר אם לא מחוסנים, בעיקר אם נוסעים עם ילדים שלא מחוסנים ויכולים להיפגש שם ויפגשו שם עם ילדים אחרים, ופשוט לא נעים לחלות, להידבק, בעיקר כשזה בחול ואתה יכול למצוא את עצמך חולה בחול, ובמיוחד אם אתה מביא לכאן איזושהי מוטציה מסוכנת שיכולה להתפשט פה. כן, בוא נדבר על החיסונים לילדים, מתי יוצאים לדרך כאן בישראל? אז השבוע אנחנו בדיונים, אני מקווה שאחרונים בעניין, ואני מקווה שהשבוע נחליט על היציאה לדרך, שתתחיל, שוב אני אומר את זה בזהירות, אני מקווה בשבוע הבא. החיסון בסך הכל בטוח לילדים, משתמשים בו במקומות שונים בעולם, בארצות הברית כבר התחילו לחסן מאות אלפי ילדים, והוא יעיל במניעת המחלה, והמחלה יותר מסוכנת מהחיסון עצמו. עדיין, בסופו של דבר, כמו כל חיסון, יש תופעות לוואי, אנחנו בודקים לעומק
את הסוגיה של דלקת בשריר הלב, שיכול להיות שקשורה לחיסון, אני מקווה שזה יסוכם מחר, ובסופו של דבר נצא לדרך, שאנחנו אומרים להורים, שילחו את הילדים, או קחו את הילדים להתחסן, כי החיסון בטוח ומונע תחלואה. פרופסור אש, אתה יודע, כאן בכנסת מבקשים להקים ועדת קורונה, כמו שהייתה בעבר. יש צורך בכך עכשיו שאין תקנות שצריכות להגיע לכנסת? אני חושב שיש סוגיות שונות שיכול להיות שיצטרכו להגיע לדיונים בכנסת, אז אם זאת המטרה, זה בסדר גמור. ובכל מקרה צריך לחשוב קדימה על האפשרות שהתחלואה כן עלולה לעלות שוב, אולי בחורף הבא, ושתהיה תשתית שיהיה אפשר לקבל תקנות שונות ולאשר אותן בכנסת בצורה הנכונה חקיקתית. כן, שאלתי על הוועדה, ואני אשאל על תפקידך, יש צורך במצב התחלואה בפרויקט הקורונה בתפקיד הזה? אני חושב שאנחנו מגיעים לרגע שיש בו פחות צורך, וגם על זה נסכם עם משרד הבריאות. אנחנו בתהליך של העברת מקל, צמצום היחידה והעברת מקל למשרד, כלומר שתהיה איזה מנהלת בתוך המשרד שתעסוק בזה. בהחלט כפי התחלואה הנמוכים, ביטול התקנות כבר מייתר את העיסוק האינטנסיבי. טוב, אז הנה, בשורות טובות, וגם מחר, כאמור, הראשון, 1 ביוני, התקנות מבוטלות, והנה, גם מתחילים לחשוב ולראות את היום שאחרי, אבל צריך עדיין להיזהר וללכת עם מסכות במקומות סגורים. פרויקטור הקורונה, פרופ' נחמן אש, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. חוזרים לעוד ציוץ, כי ביום רביעי הקרוב, הכנסת תבחר נשיא או נשיאה. אורן אלמן התייחס לבחירות הללו וכתב, לפני כמה שנים פגשתי את בוז'י הרצוג, המועמד, במסגרת העבודה, הוא היה גם יושב ראש מפלגת העבודה, על הדרך סיפרתי לו על אמא מיוחדת שנתקלת בקושי גדול לשלב את בנה בגן חינוך מיוחד. הוא התחיל להתקשר ולברר איך לסייע לה וביקש שיתן את הנייד שלו לאמא, והפך עולמות בכדי לסייע. דוגרי כותב, אורן אלמן, הרגישות שלו לאנשים עם מוגבלות הרשימה אותי. זה האדם. אז זו ההזדמנות להודות לבוז'י על המקרה, ועל כך שתמיד הוא מתעניין בתחום החשוב הזה של אנשים עם מוגבלות ושל השילוב שלהם בחברה, בעבודה ובכלל. אז אורן הזכיר לנו למעשה בציוץ את הבחירות, כי אתם יודעים, הבחירות האלה נמצאות בעצימות נמוכה, כי כולנו עסוקים בהקמת ממשלה, כן, לא. אז זה גם קורה השבוע. מה עוד קורה השבוע? יותר נכון, התחיל כבר בשבוע שעבר? לראשונה בכנסת, סיעה שקופה. סיעת העבודה בראשות מרב מיכאלי החליטה לשקף לציבור את פעילות חבריה בכנסת. המפלגה השיקה את התוכנית החשובה והתשובה של חברי הכנסת, הם התגייסו לכך ליצירת סרטון. הנה הוא. אנחנו עושים כאן בכנסת. אין לי מה להסתיר. לי אין מה להסתיר. לי אין מה להסתיר. לי אין מה להסתיר. לי אין מה להסתיר. להפך. מפלגת העבודה גאה להיות הסיעה השקופה הראשונה אי פעם בכנסת ישראל. תוכלו לדעת הכל, איך הצבענו, על מה ולמה. תוכלו להיפגש איתנו באופן אישי. תוכלו להתעדכן על כל מה שאנחנו עושות ועושים בטלגרם, כדי שתדעו איך באמת אנחנו עובדות ועובדים בשבילכן ובשבילכן. אז מה זה אומר ולמה אני חשף? מנהל סיעת העבודה כאן בכנסת, טל אלוביץ', שלום. אהלן, ערב טוב. תגיד לי, כיצד נולד הרעיון הזה? נראה לי שזה קצת מובן מאליו. אנחנו נמצאים ב-2021, ויש משהו כזה שנקרא סיעה בכנסת. האזרחים שומעים על זה מפעם לפעם, אבל למעשה סיעה מאגדת את פעילות חברי הכנסת. ונראה לנו שיש צורך להשקיף את הדבר הזה. יושבת ראש המפלגה, גם כשהייתה יושבת ראש סיעת המחנה הציוני, 2015-2017, גם היא דאגה לשתף את הציבור בפעילות בסיעה עצמה, אבל היום אנחנו מחליטים לקחת את זה צעד אחד קדימה, ובאמת גם להתחייב מטעם עצמנו מהם הדברים שאנחנו רוצים לשתף ולשקף בצורה יזומה עם הציבור. כן. ומה זה אומר בפועל, טל? איך זה יקרה? אז קודם כל, אנחנו עובדים כיום בערוץ הפצה בטלגרם, יש עמוד של מפלגת העבודה. שם אנחנו מפיצים סדרי יום של ישיבות עשייה, למעשה מה מעסיק אותנו בישיבת עשייה השבועית, סיכומים של ישיבות עשייה. אנחנו מפרסמים שם גם את השיקולים שלנו ביחס להצבעות שקורות במליאה, בין אם זה חוקים, תקנות של קורונה לדוגמה, הקמה של ועדה,
כל הדברים שנדרשים להצבעה במליאה, ואנחנו משתדלים לפרט כמה שאפשר, האם אנחנו תומכים, מתנגדים, נמנעים ולמה. זה רק העניינים חקיקתיים כאן בכנסת? אז עשייה באמת היא יצור שקיים בכנסת, ואנחנו מנסים קודם כל לשקף את הפעילות עצמה שקורית פה בירושלים, והציבור שומע עליה לפעמים בטוויטר, לפעמים בעיתונות, אנחנו רוצים לפנות אליו בצורה ישירה יותר, ואנחנו גם מתכוונים לבוא ולפתח את הדבר הזה בהמשך. אנחנו כרגע נמצאים בכנסת שאנחנו מקווים תשביע ממשלה בשבוע הבא ושתתחיל לעבוד, אבל עד עכשיו לא ממש עבדה. אנחנו ככל שתתקדם העבודה נקווה לפתח כלים שהם חדשים יותר ויאפשרו באמת להשתתף בפעילות עצמה. את לוח הזמנים ולוח הפגישות שחברי הכנסת נוכל לדעת? אז כבר היום יש חברי כנסת שאם תפנה אליהם בסיעה פרסמו את לוח הפגישות שלהם, ובהחלט זה משהו שאנחנו נתמוך בו, אנחנו מעוניינים שיפרסמו את זה, זו יותר החלטה אישית של חבר הכנסת, חברת הכנסת, אבל כמו שהצהרות הון כבר היום, יושבת ראש המפלגה פרסמה, חברת הכנסת אמילי מואטי, גם מיומנים, רם שפע כיושב ראש ועדת חינוך פרסם את היומן שלו, כן. וזה בהחלט משהו שאנחנו הולכים לקראתו. אמרת שזו החלטה של חברי הכנסת בסופו של דבר, איך הם באמת מקבלים את זה? ראיתי שהם השתתפו בסרטון, אבל איך הם מקבלים את זה? גם עבורם זה סוג של המובן מאליו, היום אנחנו למעשה נמצאים בדו שיח עם הציבור, שהוא דו שיח מתמשך, ואנחנו רוצים שהוא יהיה כמה שיותר מקצועי, ושהם ידעו במה אנחנו עוסקים. לא עבורם נתקלתם בהתנגדות כזו או אחרת של חברי הכנסת? שום התנגדות, עבורם זה היה מובן מאליו. בסוף עשייה היא גוף ציבורי, אנחנו רוצים שיהיו מעורבים, אנחנו רוצים לשקף מה שאנחנו עושים, וזה זה המהלך, והוא מאוד פשוט. אנחנו מקווים שסיעות אחרות פה יראו וירצו גם להצטרף. בדיוק אני רוצה לשאול את השאלה הזו, איך זה מתקבל על ידי יתר הסיעות ששומעות את המהלך הזה שלכם? מנהלי סיעות אחרים אומרים לך, טל, השתגעת? לא, אז עוד לא, קודם כל, אני לא חושב שזה, מאחר ואנחנו לא רואים את זה גם כצעד כל כך קיצוני, כן? אנחנו רואים את זה כסוג של מובן מאליו, אז אני גם לא חושב שהם רואים אותנו כאילו שהשתגענו. אני מאוד מאוד מקווה שישקיעו בזה את המשאבים, כי זה דורש את המשאבים, דורש להיות בקשר, דורש לשים את זה על שולחנו של הציבור. ישקיעו את המשאבים בלהשקיף את הפעילות שלנו, כי אנחנו עושים פה עבודה שהיא חשובה, משמעותית, וצריכה להיות מונגשת לציבור. איך הציבור יכול ליצור איתכם קשר? אז כמו שאמרתי, קודם כל, יש את עמוד הטלגרם, שם גם יש את כל פרטי הקשר של יועצי עשייה, חברי הכנסת ושלנו צוות עשייה. כתובת המייל שלי נמצאת באתר הכנסת וזמינה לרשות כולם. אני נמצא על המייל, מאוד אשמח לקבל הצעות. וכמובן, באתר מפלגת העבודה. אני חושב שזאת הזדמנות מעולה להזמין אנשים להצטרף למפלגה, ואנחנו מקווים לפתח כלים בהמשך שיתנו מהות לחברות, למעשה. בוא נדבר קצת על פוליטיקה. חייבים. מפלגת העבודה צפויה להיות שותפה בממשלה עתידה לקום. כמה אנחנו קרובים לכך? מבחינתנו, אנחנו כמובן שם, ומקווים שאתמול שמענו את ראש הממשלה מיועד בנט אומר שהוא בדרך למהלך. אני מאוד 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 מקווה שאנחנו נהיה שם בימים הקרובים, ושבשבוע הבא נוכל להשביע ממשלה בארץ, אחרי הרבה מאוד זמן שלא נעשתה ממשלה אחרת פה. ואתם מבחינתכם סגורים על התפקידים? מי יכהן באיזה תפקיד במפלגת העבודה? לא, יושבת ראש המפלגה ביחד עם הצוות, לאחר שיחתם ההסכם ויהיה ברור שהוקמת ממשלה, יעסקו בדברים האלה, יפרסמו לציבור, זה בטח לא משהו שאני פה עוסק בו. ומחלוקות, כשאת אומר אנחנו קרובים לזה, זה יקרה, מקווים שזה יקרה, מה המחלוקות שנמצאות היום על השולחן? למה יאיר לפיד לא הולך לנשיא המדינה ואומר, הצלחתי, עלה בידי להרכיב ממשלה? את זה צריך לשאול את יאיר לפיד. אני יכול להגיד לך שמחלוקות הן תמיד חלק מקיום בפוליטיקה, ושפוליטיקה היא אמנות הפשרה בסוף. צריכים למצוא את הדרך לאזן בקבלת החלטות, והכנסת מקבלת הרבה מאוד החלטות, הממשלה מקבלת הרבה מאוד החלטות בשנה, ולא כל הדברים קונטרוברסליים. אני מאוד מקווה שנוכל לעמוד במחלוקות ולמצוא את המשותף כדי לעבוד ביחד פה. אז המחלוקות האלו, טל, אתה יודע, אתה בסופו של דבר מנהל סיעה, אתה מדבר עם חברי הכנסת, הם באים מרקע אחד, שכולכם אמורים לבוא מאותה אידיאולוגיה, מהצד השמאלי של המפה, מרכז שמאל, יש להם את הרעיונות שלהם, ואז הם הולכים לשבת יחד עם ילד שקד, עם נפתלי בנט שיכהן כראש ממשלה. איך מגשרים על הפערים הללו? או שאתה יודע, אי אפשר באמת לגשר על הפערים, אבל המטרה שלשמה התכנסתם, להזיז את נתניהו מתפקידו, היא חשובה יותר מהכל. אני לא רואה את זה ככה, כאילו שהמטרה להזיז את נתניהו מתפקידו חשובה יותר מהכל. אני רואה שהמטרה לשתף פעולה ולבנות פה ממשלה שיודעת לעבוד טוב יותר לטובת הציבור, וגם כנסת שיודעת לתפקד, מה שלא זכינו בשנים האחרונות, זאת המטרה החשובה. האמצעי בין היתר דורש להזזת ראש הממשלה נתניהו מתפקידו, זה אין ספק. כל מי שעוקב אחרי הכנסת, כל מי שעוקבת אחרי הדיונים,
יכול לראות שיתוף פעולה בין ח"כים מקצה לקצה בוועדות השונות, בין איזו ועדה שמובלת על ידי חבר הכנסת גפני ביהדות התורה ויוצאת בקריאה משותפת לוועדת חקירה במירון, עבור בוועדות כמו כלכלה, ועדת החינוך, ועדת חוקה, שם חברי כנסת מכל סיעות הבית יודעים שיתוף פעולה, בין אם מימין או בין אם משמאל, אין שום סיבה שלא נראה את ההתנהלות הזאת גם בשוטף בממשלה. טוב, אז עוד קצת יותר מ-48 שעות למנדט של לפיד, כנראה אז ברגע האחרון הדברים ייסגרו. טל אלוביץ', מנהל סיעת העבודה, כל הכבוד על היוזמה שלכם, ונקווה שסיעות אחרות שמקשיבים לרעיון הזה, שמעו את המתווה שלכם, יקיימו אותו גם ויהיו שקופים יותר. תודה רבה. תודה רבה שהערכת. זהו, אנחנו מסיימים את החלק הזה של הערב שלנו, לא הולכים לשום מקום, נפגשים מעבר השני של כותרות מהדורת החדשות. הנה. שוב, שלום לכם, ערב טוב, כנסת, מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. מיד נהיה כאן עם כל העדכונים הפוליטיים, כל הדיווחים מהשעות האחרונות, בהם המנדט נמצא אצל יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, וגם הבחירות לנשיאות המדינה. היום התקיימו כאן בכנסת ישיבות הסיעות, ויושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, התייחס למחלוקות המתרחשות, ולא תאמינו, על תיק החקלאות, הנה. אני שומע פתאום מלחמת קודש, שמישהו מנהל מלחמת קודש על אותו תיק החקלאות, ששני אדונים אמרו שאין להם שום בעיה לוותר, אני שואל את עצמי, האם זה רק תירוץ? האם מישהו בונה לעצמו אליבי מראש? שני נציגים הבכירים, אני חוזר ואומר, רונן אביוני ועוד בצר, אמרו בנוכחות הרבה אנשים בחדר, לקוברינסקי אין שום בעיה, תעביר להיבט את משרד החקלאות. זה ליברמן, ומי שמחזיק במנדט ומרכיב את הממשלה לידידו, כך הוא מכנים אחד את השני, נפתלי בנט, הוא יאיר לפיד, שלא מתרגש מהדברים האלו. אני חושב שבמאני טיים, ואנחנו עכשיו במאני טיים, עד יום רביעי, ביום רביעי פוקע המנדט, תמיד כולם לוחצים את הלחיצות האחרונות ומתמקחים את ההתמקחות האחרונה, וזה זמנים מתוחים, אז יוצאים, כל אחד מושך לכיוון שלו, אבל זה חלק ממסע ומתן, אני מאמין שאפשר לפתור את הדברים, אם יש רצון טוב בכל הצדדים. יושב ראש תקווה חדשה, גדעון סער, התייחס היום בקולו להצעה שהוגשה מטעם הליכוד לרוטציה משולשת. ומדוע? הוא לא הסכים לה. הנה. משמעות ההצעה שקיבלנו, גם אם הייתה מתממשת, היא שגם בארבע וחצי השנים הבאות נתניהו יישאר האדם החזק והדומיננטי בממשלה ובמערכת הפוליטית, עת שיכהן כראש הממשלה וגם בעת שיכהן כראש הממשלה החליפי. עכשיו מצטרף אלינו כתבנו יניר קוזין. שלום יניר. שלום נדב. אז קצת יותר מ-48 שעות לפקיעת המנדט. המחלוקות היום החלו לצוף, כפי ששמענו. ליברמן הכניס אותנו ככה למאחורי הקלעים. אבל תיק החקלאות, איך נאמר, הוא לא באמת הבעיה העיקרית. כן, הוא לא, זה לא רק תיק החקלאות, בוא נאמר כך. מבחינת כחול לבן, הם מרגישים באופן כללי שהם די נזנחו לצד. אתה יודע, דיברתי עם כמה אנשים בגוש הזה של לפיד ובנט, ואומרים, תשמעו, בני גנץ היה יכול לסגור ראשון. וכל הדברים היו מונחים לפניו, אבל הוא התמהמה ולקח את הזמן ולא רץ להיות הראשון לעשות את זה, ומה לעשות, לא הרבה דברים נותרו בינתיים. וכמו שאמרת, זה לא רק תיק החקלאות, זה גם מקום בקבינט, שכרגע לכחול לבן יש רק מקום אחד, שהוא של שר הביטחון בני גנץ, לעומת ימינה ותקווה חדשה, ואפילו העבודה שלהם יש כל אחת שני נציגים בקבינט, מבחינת בני גנץ זה חשוב מאוד. שהוא לא יהיה לבד ולא יהיה הנציג היחיד של כחול לבן. במסגרת האולטימטומים, אם תרצה, המחלוקות, אז גם הילד שקד עולה על הבריקדות היום. שמענו את זה במהלך היום מאנשים שקרובים אליה, שאומרים לנו שאם זה יתנהל ככה, לא תהיה ממשלה, כלומר, אם ימשיכו להשפיל את הילד שקד.
ואם תרצה לפרט את זה לתפקידים, אז אילת שקד רוצה מקום בוועדה לבחירת שופטים. היא אומרת, אני עשיתי כברת דרך משמעותית להיכנס לממשלה הזאת, לפחות את המקום, אפילו את משרד המשפטים לא קיבלתי שרציתי, אז לפחות מקום בוועדה לבחירת שופטים, שזה קודש הקודשים מבחינתה, אני רוצה מקום שם, ולא, לא אוכל לתמוך בממשלה, תשמע. זה איום ממשי, עניר, זה משהו שהוא באמת צריך לקחת אותו ברצינות, או שזה עוד איזה כיפוף ידיים? תראה, זה כיפוף ידיים, השאלה היא איפה אפשר למשוך את כיפוף הידיים האלה. תראה, כבר הספקנו לשכוח מה זה מסע ומתן קואליציוני, מסע ומתן קואליציוני מנוהל בין היתר בכל מיני ספינים לתקשורת, וכל מיני לחצים דרך התקשורת של חברי כנסת שרוצים להשיג דבר כזה או אחר. עם זאת, אני חייב לומר, זאת ממשלה שהיא ממילא, החיבורים שלה הם כל כך עדינים ורגישים, שלא צריך הרבה כדי לפרק אותה. אני מזכיר, 61 סך הכל, זו ממשלה צרה, זה השם האמיתי שלה, ולכן גם איומים כאלה בטח מערערים. ההוכחה לכך שהדברים לא סגורים עד הסוף, זה העובדה שבינתיים, לפחות יאיר לפיד לא הודיע לנשיא, שעלה בידו להרכיב ממשלה, למדך שהדברים באמת לא סגורים. אם אנחנו נחזור לילד שקד ולעניין מקומה בוועדה למינוי שופטים, למעשה זה על מקומה של השרה עתידה להיות מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה. צריך גם לראות איך זה מתקבל מהצד שלהם. כן, תראה, גם היום נשאר על כך יאיר לפיד בישיבת הסיעה, והוא אמר, אנחנו מאזנים את כל הדברים. מצד אחד שר המשפטים גדעון סער, מן הצד השני השרה שתהיה המיועדת מרב מיכאלי, וזה האיזון. אגב, יש עוד שני חברי כנסת שצריכים לשבת שם בוועדה, אבל לפחות לגבי השרים, הוא רוצה לראות את האיזון הזה, ולכן יש עתיד לא מסכימה לדרישה הזאת של הילד שקד. השאלה היא איך זה מתכנס בסופו של דבר. האם רוצים יותר ממשלה או שרוצים יותר שליטה בוועדה לבחירת שופטים? אולי ינסו לאזן את זה דרך חברי הכנסת, יש גם דרך לעשות את זה שם, אבל זה באמת מכשול. וגם אגב, מרב יחד התייחסה את זה, ואמרה, לא נתבקשתי לזה עד כה, כי בעצם יאיר לפיד מנע את זה עוד לפני כן. אבל עוד ועוד קשיים, אתה יודע, יש מי שאומר, זה גם ככה כבר מעשה עשוי, אז הכל ניסיונות לשפר עמדות ברגע האחרון. ואז הוא אומר למעשה שיאיר לפיד יפנה לנשיא ואומר עלה בידי רק לקראת סוף המנדט. כן, זה תראה, גם אם זה יקרה מחר, זה כבר לקראת סוף המנדט. המנדט נגמר ברביעי בלילה. בחצות, אז אנחנו כבר מתקרבים, זה לא יקרה היום בבוקר ולא בצהריים, ואני מעריך בהערכה גסה שגם לא הערב. יש אגב גישה שאומרת שאולי הוא כן צריך לעשות את זה, זאת אומרת, לומר לנשיא, אני מאוד קרוב עם כולם, עלה בידי, זה עניין של סגירה של יום או יומיים, ולרוץ לעניין הזה, אחרים אומרים, לא, בוא לא נתבזה, בוא נהיה בטוחים לפחות שאנחנו סגורים עם השדרה המרכזית, וזו ימינה, ואז נוכל לעשות את העניין הזה. טוב, עוד קצת נדע עם כמה כאן ממשלה חדשה, אחרת, נחכה. נכון. יניר נכון. קוזין, תודה. תודה נדב. תודה. ועכשיו נאמר שלום לחברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד, שלום. שלום וברכה, שלום נדב. נו? שלום למד. מה עושים אצלכם בליכוד? מתחילים להפנים, להבין שאתם בדרך לאופוזיציה, או שאת אומרת, ממש לא, יש עדיין עוד תקווה? תמיד יש תקווה, תקווה זו מילה, אתה יודע, שהיא לא מילה גסה, אנחנו... תמיד קוראים לכל מי שנבחר בקולות הימין, למי שיש לו מצפון ודרך, אנחנו תמיד קוראים להם אל תקימו ממשלת שמאל, כי אנחנו רואים חד משמעית שיש פה סכנה לביטחון המדינה. תראה, מיד עם סיום המנדט של לפיד, אפשר מיד להקים ממשלת ימין. ואם לא תקום ממשלת שמאל, תקום בוודאות ממשלת ימין. הרי תראה, אנחנו עוד לא התחלנו, אנחנו עוד ב... רק בשלבים הראשונים, הראשונים של הקמת ממשלת השמאל, שאנחנו שומעים כל יום, הם עדיין מתווכחים על תיק החקלאות, הם מתווכחים על מקום בקבינט. הרי מדובר פה בחד משמעית, בקבוצה של מפלגות. כן, חברת הכנסת קטי שטרית, אנחנו איבדנו איתה את הקו עכשיו, מיד ננסה... לחדש איתה את הקשר, אולי חברים בקונטרות תנסו בשיחת טלפון, כי יש הרבה מה לדבר עם חברת הכנסת קטי שטרית. קטי, את איתנו? כן, כן, בוודאי. יופי, מצוין, הקשר שלך קצת עבד. שמענו את הדברים שאת אומרת, נתתי לך להשלים את הדברים, אבל את אומרת, אם לא הייתה קמה כאן ממשלת שמאל שעליה אנחנו יכולים לדבר, כי לא באמת מדובר בממשלת שמאל, יש כאן אולי באמת יותר רוב מרכז ימינה, צריך גם לשים את הדברים על השולחן, אבל הייתם אומרים, אנחנו היינו מקימים ממשלה. נדב, נדב, נדב. איך הייתם מקימים ממשלה? זה ספין, זאת ממשלת
שמאל חד משמעית. כי כשאתה מסתכל על ההרכב של מרץ, הרשימה המשותפת, אבס, מפלגת העבודה, טוב. אני רואה פה חד משמעית שהם הולכים לאיבוד, הם לא, באמת, זה הרי... קטי, אני רוצה להחזיר לך בספין אחר, אני רוצה רגע להחזיר לך בספין אחר, כי את למעשה גם מייצרת כאן ספין, אתם בליכוד שאומרים, היינו מצליחים להרכיב ממשלה, יש ממשלת ימין. איך יש ממשלת ימין? ראש הממשלה אמר את זה לא פעם ולא פעמיים, ואמר את זה מעל כל במה אפשרית, ולא הסתיר את זה. אנחנו מדברים על כיום, הרי בסך הכל מה אומר, אומר בנט? איפה עוד השניים שאתם מדברים? ראש הממשלה אמר חד משמעית, ברגע שתצטרפו ותכריזו על זה שאתם מצטרפים, יגיעו, הם יגיעו. אבל לצערנו הרב, כנראה מלכתחילה, אוקיי? מלכתחילה בנט הלך לכיוון השמאל, ואני אומרת לך את זה חד משמעית נדב, אין אדם אחד במדינה שהיה מצביע לבנט, אם הוא יודע מה הוא הולך, מה הוא הולך לעשות. אני הייתי קוראת לזה עונת המאה, חד משמעית, כולנו יודעים שבמידה, והציבור שבחר בבנט, ואתה יכול לראות את זה היום, אתה יודע, גם בפרצופם, גם של הילד שקד, גם של מתן כהנה, אתה יכול לראות את החשש הרב, כי הם פשוט הונו את הציבור שלהם, והם יודעים טוב מאוד, קטי, שאם כן, היו הדברים בחירות שאנחנו בורים... נוספות היום, הם היו נמחקים למדע. כן. חברת הכנסת שטרית, הדברים שאנחנו בורים, ואני רוצה להתחבר למה שאת אומרת, להונאה, לבגידה בבוחרים שלהם. אנחנו רואים את השיח ברשתות החברתיות, ולא רק ברשתות החברתיות, אלא מחוץ ההפגנות, שהן הפגנות לגיטימיות, אנחנו שומעים את השיח באמת, המטריד הזה צריך לומר, ואנחנו לא שומעים מכם אמירה, את יודעת, גם יריבים פוליטיים אפשר לשמוע אמירה, על גינוי ולהגיד לבוחרים שלכם, נכון, הם אולי הולכים בדרך לא נכונה, אבל אל תתקפו ואל תעשו ואל תסיתו ותדברו עליהם בצורה כל כך קשה, כי תראיכם נדרשים להבטחה. אוקיי, אז מצד אחד, היו הפגנות, אין ספור הפגנות, בסביבתו של ראש הממשלה, ואף אחד לא אמר דבר וחצי דבר. כי מותר, זו דמוקרטיה, ואנשים רוצים להביע, אתה יודע מה, את מה שהם חושבים. אנחנו חד משמעית מגנים הסתה, אנחנו חד משמעית מגנים אלימות, גם אלימות מילולית, בעיניי היא שווה לאלימות פיזית או לכל אלימות אחרת שתרצה להגדיר אותה. אני סבלתי הרבה מאוד מאלימות, ואני גם היום סובלת מאלימות ברשת. אני אוימתי, אמרו לי, אנחנו נגיע אלייך הביתה. אז צריך גם כאן לציין שגם מכאן וגם מכאן זה חמור. אבל עדיין צריך קולו של ראש הממשלה להישמע. חד משמעית, זה חמור, אנחנו מגנים זאת. אנחנו נגד כל אלימות. אבל אני רוצה להסביר לך, אני יודעת על אנשים שהצביעו ימינה, והיום הם נמצאים בהפגנות, וצריך לבוא אליהם ולשאול אותם למה הם כועסים. כן. לא לבוא אלינו בטענות, כי אנחנו כן מגנים, ואנחנו כן מבקשים מכל אחת ואחד, שלא יביאו שום אלימות כזו או אחרת כלפי מי שנמצא כן. היום כנבחר ציבור וצריך את כל ההגנה. כן, חברת הכנסת שטרית, לו. לפני שנסיים... תבינו. כן, לא, הדברים שלך ברורים, הדברים שלך גם ברורים. כן, אני רוצה לשאול אותך לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה לשאול אותך על העניין שלכם, פנים ליכודי, הנה אתם הולכים לאופוזיציה, נתניהו לא הצליח להביא לכם ממשלה, אפשר לומר בארבע פעמים האחרונות, והנה בפעם הנוספת הזו. מה? הולכים לפריימריז? אולי רצון להחליף את מנהיג המפלגה? לא, לפי חוקת הליכוד, פריימריז תמיד מגיע לפני בחירות. אז כרגע אין בחירות ולא צריך לבוא. לגבי היושב ראש, יושב ראש שלנו, בנימין נתניהו, ששירת המדינה הזו הרבה מאוד שנים, לא הולך לשום מקום, חד משמעית, אנחנו הולכים לאופוזיציה, והכל בסדר, אנחנו לא חוששים מזה. תשמע, 2 מיליון מצביעי ליכוד, 2 מיליון, מעל למיליון הצביעו מחל, כן. הצביעו נתניהו, אוקיי? עכשיו, מה אנחנו? הם קוראים הרי לממשלת ליכוד, 2 מיליון מצביעי ימין הם מחלה, הם התנשאו, איזו התנשאות, כמה שנאה יכולה להיות, אתה מבין? זה משהו שהוא אי אפשר להקל אותו כן. כמה.
חברת הכנסת קטי שטרית, הדברים שלך מאוד ברורים. צריך לומר שאנחנו התגעגענו אליכם לראיין אתכם, ואני מבין שגם אתם התגעגעתם שאנחנו נראיין אתכם, אז תודה שהצטרפת אלינו הערב. תודה רבה, נמשיך להיות בקשר. 100%, כל טוב. מהצד הזה אנחנו עוברים לצד ליד, ממש, ש"ס. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, שלום. שלום וברכה, ערב טוב. בוא נתייחס ישר לפרסום הערב בוויינט של עמיתתנו מורן אזולאי, שאם פניכם, כפי שזה נראה כרגע לאופוזיציה, יושב ראש המפלגה, יישאר בחוץ וינהל את המפלגה מבחוץ? קודם כל לא מכיר את הפרסום. תראו, הייתי את זה, לא מכיר את המשמעות של זה. אני רק יכול להגיד לך שהשר דרי זה, בעזרת השם, עוד עשרות שנים, מנהיג את ש"ס, המנהיג החברתי הגדול ביותר שהיה כאן במדינת ישראל. רק תראה את המיזמים האחרונים של התלושי מזון ושאר. אני אומר לך, הוא יכול להניג, אבל מבחוץ, כפי שאומר הפרסום. רגע, אני אומר לך שעוד הפריפריה, הרשויות החלשות, אם חלילה הממשלה ההזויה הזאת תקום, יתגעגעו לשר פנים, לשר פריפריה כזה. זה, לצערנו הרב, זאת הקואליציה שיוצאת. ופנינו לקואליציה משונה מאוד, ואנחנו בעזרת השם... מיד ניתן לך אפשרות לדבר על הקואליציה הזו, אני פשוט רוצה להתייחס עדיין לעניין הזה, כי הוא עדיין יכול לנהל אתכם מבחוץ, כפי שנאמר, להיות יושב ראש המפלגה מבחוץ, הוא פשוט לא יהיה חבר כנסת. אני לא מכיר... מה, אני, כי אני... לא רוצה להתרוצץ כאן בכנסת כחבר כנסת בוועדות, לא, או אני, שמה... אני... מה שעניינים המשפטיים שלו. נדב, אני, כן. אני אומר לך, בדיוק כמו שאמרתי לך בתחילת הדברים, לא מכיר את הפרסומים, אני כן יכול לומר לך, שאריה דרעי זה המנהיג פה, שעוד ינהיג אותנו עשרות שנים, לא רק את ש"ס, בכלל את השכבות החלשות, את המדינת ישראל כמדינה יהודית. ואיך אומרים, יש פה את המשמר היוצא של הקואליציה הזאת, על פניו ככה שזה נראה, ואת המשמר נכנס. בוא נראה מי ידאג באמת לפריפריה ולאנשים באמת עם השכבות החלשות. אז בוא נדבר על הממשלה הזו, הקואליציה החדשה, שאתה כאמור לא תהיה חלק ממנה, אתם לפחות כרגע בשלב הזה. אתם לא מרגישים שאתם עושים טעות, חבר הכנסת מלכיאלי, שאותו שר שאתה מדבר עליו, חבר הכנסת מלכיאלי, אותו שר שאתה מדבר עליו שהוא יחסר לשכבות באוכלוסייה ולחלקים באוכלוסייה, אתם לא עושים טעות שאתם לא מצטרפים ונהיים שרים? אנחנו לא חלק מקבוצה של נוכלים, שקרנים, רימו את הציבור שלהם, רימו את הציבור בעם ישראל, אנשים שאין להם טיפת אידיאולוגיה. אני אומר לך, באחריות, בידיעה, לא בהשערה ולא בנבואה, בידיעה, אפשר להקים ממשלת ימין עכשיו, לו רק נפתלי בנט היה עוצר שנייה אחת. תן לי תשובה. אם נפתלי בנט היה עוצר את פריצת המרתון שלו לכיוון בלפור, לכיוון שהוא עוצר להיות ראש הממשלה, עוצר שנייה אחת, קצת טובת עם ישראל, יש כאן הצעה הכי טובה שיכול להיות, ששר ונתניהו ובנט יהיו כאן ראשי ממשלה, למנת לכבד מה שנקרא את כל הצדדים, ולא לצאת הטירוף הזה עם מרב מיכאלי ותמר זנדברג בראשות בנט הימני. אבל חבר הכנסת מלכיאלי, אתה זורק פה דברים לאוויר. יש כאן הצעה לרוטציה משולשת, זה החדשות של אתמול. זה נכון. הייתה הצעה כזו. זה לא החדשות של אתמול. אבל איך יש כאן ממשלה ששר אומר שהוא לא יהיה? כבר לפני זה נתנו להם הצעות, הדבר היחיד שעניין את גוש השנאה זה להדיח את נתניהו, ובראשות בנט הכאילו ימני שרימה ושיקר את הבוחרים שלו, לא אין משפט אחד בבחירות שהוא מקיים אחרי זה, ריבונו שלה, מה ילמדו בישראל בשירות אזרח, בשיעור אזרחות? שיש כראש ממשלה שקרן ורמאי, אדם שאי אפשר לסמוך על המילה שלו, זה יהיה הדוגמה, את התמונה שלו ישימו כראש ממשלה בכל מיני מקומות. כן, הדברים שלך ברורים, חבר הכנסת מלכיאלי, למה דווקא את נפתלי בנט אתם תוקפים, את גדעון סער, שהוא אומר, לא, אני לא אכנס עם נתניהו, לא שהוא יהיה בשני ברוטציה ולא כלום. בסופו של דבר, בנט אמר, הוא איתכם. ישב בממדים, ותושבי אלות חטפו עלות ואבנים ויריות לבית שלהם. נפתלי בנט עשה מעשה של נוכלות, של גזלת דעת ציבור. סיפר לנו א', ובמקום לבוא לתת יד, הוא מספר שיש לו ניסיון ביטחוני, כן? לבוא לתת יד במאבק הבאמת קשה שעברו, גם תושבי מרכז הארץ, גם תושבי הדרום, גם לבוא, הלך ודאג לעצמו לקואליציה הכי מטורפת שיש, הכי הזויה שיש, שר אוצר הכי משונה שבוודאי לא ידאג לשכבות החלשות, זה נפתלי בנט. ולכן אני אומר לך, הוא עוד לא מאוחר, והוא יכול לעצור את הטרפת הזאת, והוא באמת יכול לעצור, לו רק הוא היה מבין שישראל לפני הכל. ייתכן שש"ס
תחבור לקואליציה כזו בעתיד, בעוד חצי מה, שנה? מה, קואליציה שמה? שמה? של, של מישהו ששישה מנדטים הוא ראש ממשלה? של מי? שמי שיגזור גזרות קשות על השכבות? אנחנו... אבל גם ראש הממשלה נתניהו הציע לו להיות ראש ממשלה עם שישה מנדטים. אנחנו הולכים נתניהו בראש מורם, אנחנו לא מפחדים מזה, לא מתביישים מזה, עקביים בדעותינו, אנחנו לא סחטנים כמו בנט, שעם חמישה מנדטים חושב שהוא צריך להיות ראש ממשלה, לא משקרים כמו, ולא מרמים את הציבור כמו. אני שומע את הדברים המאוד קשים שאתה אומר, דיברת על זה קודם לכן. מה זה מאוד קשים? אני רוצה שיקום סנגור אחד, ולא יגיד שבנט הוא השקרן, המספר אחד שיש בכנסת ישראל היום. לא, חבר הכנסת מלכיאלי, אני שומע את הדברים באמת קשים, צריך לומר שאתה אומר. מה זה דברים? הזו גם את חברת הכנסת קטי שטרית שהתראיינה קודם לכן. כי הדברים שאתם אומרים בסופו של דבר כמנהיגי ציבור, כנבחרי ציבור, יש לכם, יש להם משקל. ואנחנו רואים את השיח נכון. הזה ברשתות החברתיות נגד בנט ונגד המפלגה שלו. יש לנו השאלה, משקל, ואנחנו אומרים לילדי ישראל, אם לא צריך לשים כאן קו. אנחנו אומרים לילדי ישראל, אל תיקחו דוגמה מאדם שמשקר על ימין ועל שמאל. כן, אנחנו כנציגי ציבור, יש לנו אחריות על עם ישראל, על ילדי ישראל, ואני אומר לילדי ישראל, לצערנו הרב יש לכם ראש ממשלה שהוא משקר, ואל תלמדו ממנו. כן, זה מה שאני אומר. אבל את הדברים האחרים שאנחנו שומעים נגדו, את ההשוואה הזו לרבין, זה אתה מגנה? לא, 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 לא שמעת ממני דברים כאלה, חלילה. לא, זה דרך, זה צעד בדרך, צריך להגיד את זה. ידידי היקר, אני נצמד למה שאני אומר, שיש איזה שיקר ורימת המצביעים שלו, אני נצמד לאמירות האלה עד הסוף, זה מה שהיה כאן. עד רבה, אם הוא חושב אחרת, שבוא ויגיד לי איך זה מסתדר עם כל האמירות שלו בחודשים האחרונים. טוב, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, אם הוא יסביר לי איך כל המעשים המשונים של המסדרים והאמירות שלו, אני גם מוכן להתנצל. נשמע אז כאמור שאתה ערוך לאופוזיציה. זה הולך לקרות? אתם שמה? אני ערוך לשרת את עם ישראל איפה שאני אצטרך, ואני בעזרת השם יעשה את זה הכי טוב איפה שאנחנו נהיה, ואני אלחם, כן, כחבר אופוזיציה, בממשלה שבראשה עומד אדם שקרן, שאין לו שום ניסיון. הייתי צריך לספור כמה פעמים אמרת המילה הזו. כן. שהוא משקר ומלמד כולם. מילה לסיום, כי חייב לדבר על זה, האסון במירון עבר ממנו חודש, בממשלה הזו, ממשלה של נפתלי בנט, אומרים שזה הדבר הראשון שהם יעשו, הקמת ועדת חקירה ממלכתית. אוקיי. אתה לא קצת מרגיש פספוס, או משהו, אתה יודע, תחושה אחרת שלך, שהצבעתם נגד העניין הזה? לא, לא, אין קשר בין הדברים, אנחנו מנעו מאיתנו, בוא לא נשכח את כל ההיסטוריה, מנעו מאיתנו לעלות הצעת חוק נוספת, טובה, שכוללת גם פיצויים, גם בדיקה, בוא לא נשכח את העובדה הזאת, אנחנו מהרגע הראשון דרשנו בדיקה אמיתית, צריכים לחשוב, הרי היות וצריכים לחקור ולבדוק כל כך הרבה מערכות, צריכים לבדוק מי ראוי לעמוד בכזו מערכת, בוא לא נצליח ליפול עלינו, אבל קודם כל, אני חושב שממשלת ישראל החדשה מתהוות בראשות בנט וזמברג וכל ומיכאלי ואלקין וכל הקבוצה הזאת צריך לספק עוד הרבה תשובות לציבור. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי ש"ס, תודה רבה. יום טוב. אנחנו רוצים להתעסק עכשיו בנשיאות, המרוץ לנשיאות, הוא יצא לדרך, ובעוד יומיים הכנסת תבחר נשיא או נשיאה. איתנו בנושא הזה ניר אבודרם, יועץ האסטרטגי, שלום. שלום רב, ערב טוב. בוא נדבר על המועמדים, יצחק הרצוג, מרים פרץ. ראויים? מתאימים לתפקיד? אני חושב שקודם כל ודאי, אני חושב שיש פה צרות טובות לחברי הכנסת, הם שניהם גם מייצגים בצורה כזו או אחרת, מי יותר מי פחות את החברה הישראלית, וכמובן גם מבחינת כישורים. אני חושב שעדיין אבל, יש כאן קושי לחברי הכנסת, כי מצד אחד כמו שציינו הם רואים, מצד שני הסגנונות הם מאוד שונים. כן. אז בוא נדבר על הסגנונות האלה, בכל זאת אתה יועץ אסטרטגי. ראינו את הקמפיין שהתנהל כאן, צריך לומר שקמפיין לנשיאות הוא מתנהל בעצימות נמוכה מקמפיין למערכת בחירות כללית לכנסת. אבל אתה ראית את הקמפיינים, יש קמפיין נגטיבי שכל אחד מוציא, ראינו גם איזה קמפיין, קמפיין פוזיטיבי, סליחה, וראינו איזה קמפיין נגטיבי אחד שיצא מהצד של פרץ לכיוון של הרצוג. מה אתה חושב? הקמפיינים האלה ישנו את דעתם של חברי הכנסת? עשויים לשנות? אני חושב שהקמפיינים הם פחות באו מתוך המטות, יותר ברשתות החברתיות וכולי, אבל הם גם נשענים בסוף על מרכיבי העוצמה שיש לכל אחד. ואיפשהו מסתכלים על התפקיד הזה של הנשיאות, בצורה כזו או אחרת יש לו איזה ארבעה מרכיבי עוצמה נדרשים מרכזיים. אחד זה באמת הבנה רב תחומית. צורה כזו או אחרת, גם בנושא חוץ וביטחון, גם בנושאים חברתיים כלכליים,
אמנם זה לא חלק מהשלטון המרכזי במסגרת של גיבוש וקידום מדיניות, אבל טוב שיש את היכולת הזאת, וצריך לומר שבהקשר הזה לבוז'י יש יתרון. נושא של, הרכיב השני הוא נושא של כישורים מבחינת התנהלות, מבחינת שפה, מבחינת התנהגות. פה באמת יש אדישות ביחס לפרמטר הזה, כי הסגנונות הם שונים. אבל בשני רכיבים הנוספים, אני חושב שמרים פרץ היא מה שנקרא שוברת שוויון. אחד זה באמת הנושא של הייצוג, עד כמה יש אותנטיות וייצוג של החברה הישראלית, ואני חושב שבמקרה של מרים פרץ, מכיוון שהיא לא דמות פוליטית, אלא יותר אותנטית, היא אולי פחות ייצוגית מאשר חבר הכנסת, מאשר בוז'י הרצוג, שעשה תפקידים ממלכתיים כאלה ואחרים, אבל יותר מייצגת. ואני חושב שהרכיב הרביעי, שהוא לטעמי בכל אופן, ברמה האישית, די מכריע, זה הפרופיל האישיותי. אני חושב שהיא דמות שהיא מסקרנת, היא מעוררת השראה, יש בה משהו שהוא מאוד אמיתי, והדבר הזה גורם לדעתי להרבה מאוד נבחרי ציבור שיוצא לי לדבר איתם, להתבלבל. כן, להתבלבל, אבל הבלבול הזה זה לא אומר שהם החליטו עדיין למי להצביע, זה כאמור קורה מאחורי הפרגוד. אבל לדעתך, האהדה הציבורית, מה שקורה ברשתות החברתיות, יכול להשפיע על חברי הכנסת, על הנבחרים? חד משמעית. אני עושה קצת בתודעה, ואבוי לנו אם נחשוב שהתודעה לא משפיעה. אני חושב שהבוחר מגיע לבחור, יש איזה ארבעה פרמטרים מרכזיים שמשפיעים עליו. פעם אחת ההתרשמות האישית. לא משנה מה יקרה מסביב, אם פגשנו מועמד או מועמדת והם לא הרשימו אותנו, תהיה להם בעיה. פעם שנייה, במידה ויש מחויבויות כאלה ואחרות, אם זה ברמה עשייתית או ברמה יותר רחבה, כשיש מחויבות, ודאי בסיעות שהן ככה פחות דמוקרטיות. ניר, לפני... פעם שלישית, אני חושב שזה הנושא של אג'נדה. כלומר, אם עכשיו אני חבר כנסת שרוצה לקדם נושאים מסוימים, ואני כמועמד יודע לרתום סוג של תמך מקצועי מצד מהעולמות האלה של האג'נדה, אני יכול להשפיע ככה על אותו נבחר, ופעם רביעית זה התודעה הציבורית. Okay. בסוף התודעה שיש בציבור הרחב כלפי אותו מועמד, היא גם משפיעה על הנבחר, טוב, אנחנו יכולים לדבר על, אנחנו יכולים לדבר על העניין הזה עוד הרבה, על קמפיינים, איך הם מתנהלים לתפקיד כזה חשוב, אבל הזמן דוחק בנו. ניר אבודרמי, יועץ אסטרטגי, תודה רבה לך. תודה רבה, שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו לנושא הזה, מחר יצוין היום הבינלאומי למאבק בעישון, המיזם למיגור העישון, הציגו מחקר חדש שמראה עלייה מדהיגה בעישון בקרב בני הנוער מאז שהקורונה כאן בישראל הולכת ונעלמת. אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם שירה כסלו, מנכ"לית המיזם למיגור העישון, שלום לך. שלום נדב, שלום לכולם. אז מחר יום העישון הבינלאומי, למה מציינים יום כזה? מכיוון שיש לנו בעיה בעישון כבר הרבה מאוד שנים, ויש איזשהו סוג של התאחדות כוחות כל פעם להזכיר שעדיין יש אפשרות לטפל במפגע הזה. ומה מתוכנן ביום הזה? מה אתם עושים? איך מתנהלים? הסברה? אז קודם כל היום הזה הוא היום ולא מחר. היה כנס ביחד עם משרד הבריאות, קואליציה של ארגוני בריאות הציבור, חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק, זאת אומרת, בכל זאת אנחנו באיזשהו שלב מעבר מבחינת הכנסת, שבו בעיקר דיברו על הנושא הבינלאומי שהוא גמילה מעישון, ודיברו על ההבדל בין נורמה את העישון לעומת רגולציה. כן. והאם אפשר לטפל בנורמה באמצעות רגולציה. כן, את יודעת, במשך שנים אנחנו שומעים כאן, אנחנו בכל זאת ערוץ כנסת, מתעסקים כאן בכנסת, בחקיקה ובמה שאמרת, רגולציה לסיגריות, לחפיסות ולמתג אותם בצורה כזו או אחרת. אבל איך נאמר, שירה, לא תמיד זה עוזר הדברים האלו, עדיין אנחנו רואים שהציבור מעשן. אז תן לי להפתיע אותך, כן. אוקיי? המחקר שלנו מראה שבקרב בני 22 ומעלה, זאת אומרת המבוגרים, יש ירידה, התחלה של ירידה בשיעורי האישון. אני רוצה להזכיר לך מה קרה בשנתיים האחרונות. אחד, הטבק לגיגול הושווה, המס של הטבק לגיגול הושווה למס של הסיגריות. שתיים, נכנס חוק איסור פרסום
שבאמת הביא גם איסור לפרסום וגם את החפיסות האחידות וההסתרה בנקודות מחירה. אבל, ופה חשוב לי להדגיש רגע, בעוד שאנחנו רואים את הירידה בקרב המבוגרים, אנחנו דווקא רואים עלייה בקרב בני הנוער, וזה למה? בעיקר דרך אגב אחרי הקורונה, זאת אומרת, תוך כדי הקורונה בדקנו בספטמבר והייתה ירידה, גם בגלל שלא הייתה נגישות וזמינות למוצרי עישון, הייתה יותר השגחה הורית, בכל זאת הם לא רצו לעשן ליד ההורים בבית בסגרים, והיה ריחוק חברתי, מה שאומר בעצם... זה צריך לומר שזה נתון מעניין, שירה, כי בסופו של דבר, כשהיינו בבית, בסגרים, בלחץ מהקורונה, היה מצופה שאנשים אולי יותר ילכו ויברחו לסיגריות ולמה שנקרא, שישחרר אותם מהלחץ הזה. נכון, אבל תפריד רגע בין המבוגרים, ובאמת ראינו בעיקר בתחילת הקורונה, עלייה גם חזרה של מעשנים שחזרו, הפסיקו לעשן וחזרו לעשן בעקבות הלחץ וחוסר הוודאות, לבין מה שקורה לבני הנוער. בני הנוער עוד לא מכורים. כן. הם בעצם עדיין בשלב ההתנסות, ולכן בזמן הקורונה מה שקרה זה שהסביבה שלהם הייתה פחות בעצם דורשת אישון, בוא נגיד ככה, או מעודדת אישון, ולכן הייתה ירידה. אבל עכשיו בוא נחזור חזרה למה שנקרא אחרי הקורונה, ופה אנחנו רואים תופעה מאוד מאוד מדהיגה. אנחנו עדיין ממשיכים לראות את הירידה בקרב המבוגרים, אבל בקרב הבני נוער אנחנו דווקא רואים עלייה באישון, אוקיי? ואחד הדברים שהם מציינים, כמובן, שיש יותר הזדמנויות לעשן עם חברים, וקל יותר להשיג. עכשיו פה אני חייבת להדגיש משהו, כן, פה אנחנו אומר, הכנסת, מה שקורה כרגע זה שהם יכולים לרכוש את זה בקלות בפיצוציות, כי כל חברות הטבק והפיצוציות הפסידו כסף בזמן הקורונה, ועכשיו צריכים איכשהו לחדש את קשריהם. מה שקורה זה שמכיוון שאין אכיפה על חוק איסור פרסומת, כן, שירה כסלב, ואין איסור על סיגריות אלקטרוניות, אז אנחנו נמצאים במקום של עלייה בשיעורי עישון בקרב בני נוער. טוב, אז נתונים באמת מעניינים שאתם מפרסמים. אנחנו נודה לך בשלב הזה, כי הזמן, מה לעשות, דוחק בנו. שירה כסלב, מנכלית המיזם למיגור העישון, תודה, ונאמר לצופים שלנו, פשוט אל תעשנו, זה לא נעים לנו. תודה רבה. להתראות. בשמחה. זהו, אנחנו מסיימים את מהדורת החדשות שלנו, אומרים לכם תודה רבה, אומרים לטל בוסידן תודה לתרגום לשפת הסימנים, שיהיה לכם ערב נפלא, להתראות.